וזהו שאמר החסיד. תראו איזה מילים יפות. אין עבודה כעבוד אל אחד. בעבוד אל אחד. ואמר המשורר, עבדי זמן עבדים הם. עבד השם הוא לבד חופשי. שמעתם? אין עבודה בעבוד אל אחד. מי שעובד אל אחד הוא אף פעם לא עובד. זה הכי מצחיק, אתה עובד ואתה בכלל לא עובד. איך זה יכול להיות? כתוב שם שהארון נושא את נושאיו. מה זה אומר? היו אנשים שנושאים את הארון. הם לוקחים את הארון ונושאים אותו. אבל הם נראים כי נושאים את הארון. ההפך הוא הנכון, ארון נושא אותם. איפה זה היה באמת הסיפור הזה שהארון נשא את נושאיו? כאשר יהושע היה צריך לעבור עם עם ישראל את הירדן. נער הירדן צריך לעבור אותו כדי להגיע לארץ ישראל. איך יעברו מיליונים את נער הירדן? איך יעברו? מה? הכל שוצף וקוצף. המעבר שלהם את הירדן זה היה... המעבר שלהם שעברו את הירדן זה היה בחודש ניסן. חודש ניסן זה הזמן שהירדן מפוצץ מים. מפוצץ מים, הוא מלא על גדותיו. שם כתוב שהירדן היה מלא על גדותיו, איך יעברו? אמר הקדוש ברוך הוא ליהושע, תגיד לכהנים, נושאי ארון ברית השם, שירדו עם כפות רגליהם אל הירדן. הכהנים ירדו עם כפות רגליהם לירדן, המים נעצרו. אלה שהיו, שכבר עברו, המשיכו לנסוע, ואלה שפה נעצרו. והמים ממשיכים לזרום. והעולים כיפים על גבי כיפים. זאת אומרת, במקום לזרום הם עולים למעלה. הגמרא אומרת שם מספרים איזה גובה המים עלו, מאות מטרים, שמכל העולם ראו את הגובה של המים. וזה מה שבאמת קרה שם, שחזל אומרים שכל מה שהיה אצל משה קרה אצל יהושע, משה קרא את הים, יהושע נקרא הירדן, אצל משה ראו כל העולם, כמו שכתוב שם, ויבקעו המים, לא כתוב ויבקע הים, כל מימות שבעולם נבקעו. מה זה אומר? בזמן קריאת ים סוף מי שהחזיק כוס מים, הכוס נחצתה לשניים, שתי צדדים מים. אדם ישב בג'קוזי, מים פה, מים פה, חלל באמצע. לכן על זה הדרך. עכשיו באמבטיה נחתכו המים לשניים, כדי שכל העולם ידע עם ישראל עכשיו חוצה את הים. גם אצל יהושע המים עלו נד, אחד על השני, וראו אותם למרחקים פילי פלאות. אז אוקיי, בינתיים שהמים עכשיו פה עצרו, ופה המים נסעו, פה יבש. עם ישראל עוברים, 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 עוברים. כולם חצו את הידן. מי נשאר פה? הכהנים עם ארון הברית. אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע, תגיד לכהנים שילכו אחורה. ואז המה ירדן יחזור למקומו. הכהנים הלכו אחורה, נתקו כפות רגלי הכהנים מן הירדן, הכל נשפך מכה אחת. הכהנים אמרו ליהושע, הלו, אתם עברתם, אנחנו פה, איך אנחנו עוברים? אמר להם, תירגעו, הכל בסדר. מה קרה? אהרון עלה באוויר, כמו חללית, לקח את הנושאים שלו איתו, עלה מעל הירדן ונחת בצד השני. אהרון נושא את נושאיו. למראית העין נראה שהם נושאים אותו, אבל מי שנושא אותם זה הוא. תדעו לכם רבותיי, מי שחושב שהוא מחזיק את התורה, הוא טועה, התורה מחזיקה אותו. אף אחד לא מחזיק תורה, כי התורה היא מחזיקה את העולם. אם את העולם היא מחזיקה, אם לא בריתי יומם ועלה לחוקות שמיים ואתה שמתי, אז אותך היא לא תחזיק. אז אתה לא מחזיק תורה, התורה מחזיקה אותך. עץ חיים היא למחזיקים בה. מי שמחזיק בתורה, אז התורה בשבילו עץ חיים. היא מחיה אותו. זה כמו אדם שטובע. ופתאום הוא ראה איזה חתיכת עץ והוא מחזיק אותה. אז הוא אומר, אני מחזיק את העץ. אתה מחזיק את העץ, העץ מחזיק אותך שאתה לא תטבע. אבל מה אתה מחזיק את העץ? אני אומר לך, העץ הזה צריך להגיד לי תודה, אני לוקח אותו איתי. הלו, אתה יכול לרד למטה, עוד תמשיך לנסוע. עץ חיים היא למחזיקים בה. היא מחזיקה אותך, ארון נושא את נושאיו. אדם שעובד את השם, הוא, לא, הוא היחידי, של, היחידי בעולם שלא עובד בכלל. כי זו עבודה שמרימה אותך. היא מרימה אותך ותרום ותגביה קרננו למעלה. מי שעובד השם, רבותיי, הוא מעל הקרקע. הוא לא צריך סמים, נטף ושחלת, לקחת בשביל להיעלם מהמציאות. הוא אף פעם לא נמצא במציאות הגשמית הזאת. הוא תמיד נמצא גבוה, הוא תמיד מאושר, הוא תמיד שמח, תמיד טוב לו. תמיד הוא יודע שכל מן דוד רחמנה לטב עביד, כל מה שהשם עושה זה רק לטובה. הוא יודע את מה שהמדרש אומר, שהצדיקים לא נהנים אלא מן הגזל. הצדיקים נהנים מהגזל, איזה יופי. אתה רואה, אמרתי לך שדתיים גנבים.
הנה, בבקשה, מדרש מפורש. איי, זה מדרש פליאה, לא נהנים למה לגזל, גזל ראשי תיבות, גם, זו לטוב, מזה הם נהנים. נדע לך שהכל טוב. איי, אני לא רואה שזה טוב? תחליף משקפיים. יש לך משקפי ריתוך, אח שלי, תחליף משקפיים, הכל יהיה מסיים. כשתכניס משקפי אמונה, הכל יהיה טוב. זה אומר, תדע לך, עבדי הזמן הם העבדים. מה זה עבדי הזמן? הוא עובד לזמן. הוא עובד ל... ל-, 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 ל- לכבוד שלו, לתאווה שלו, לא, לא יודע למה. זה עבד. הוא עובד בשביל להיבחר, להיות ראש ממשלה ולהיות נשיא ולהיות פה ולהיות שם, שחד את זה ורב עם זה וצועק על זה ומרביץ לזה. עבד. זה עבדים. אומר הרב דלך, עבדי הזמן. עבדים הם עבד, השם הוא לבד חופשי. אז החופשיים זה אנחנו. אומרים חופשי, מה זה חופשי? מה זה חילוני? מה פירוש המילה חילוני? חילוני? וכל זר לא יאכל קודש, וכל חילוני לא יאכל קודש. חילוני זה זר, בתרגום אונקלוס. אתה בן אדם זר? חופשי? זה לא אחד שעושה מה שהוא רוצה. חילוני זה אחד, חופשי זה אחד, שמסוגל לעשות את מה שהוא לא רוצה. זה נקרא בן חורין. אין לך בן חורין למי שעוסק בתורה. מי שמסוגל ללכת נגד רצונותיו, הרצון לא קובע לי מה לעשות. אני אקבע על הרצון אם כן או לא. לא הרצון יאמר לי, יעשה כך ואני הולך אחריו כמו עיוור באפלה. מה פתאום? זה עבד. הכוח שלי זה להתנגד. איך יודעים לזהות דג חי או דג מת? דג שהולך עם הזרם, זה דג מת, אותו נסחף עם הזרם. דג שאתה רואה אותו נגד הזרם, אתה יודע שהוא חי. מי זה החי? זה הולך נגד הזרם. השם הולך היום ברחוב, תזרום אחי, תזרום. מה אני, דג מת? מה יזרום? תזרום נאה. מה הפירוש המילה תזרום? לעשות מה שכולם עושים? לא. אם זה דבר לא טוב, למה שאני אזרום? אומר, יאללה, תהיה כבד, תזרום. מה זה תהיה כבד? רוצים לעשות עבירות. רוצים לעשות עבירות בתורה או אפילו עבירות על החוק. מה פתאום שאני אעשה את זה? בגלל שאתם חברים שלי ואתם עושים את זה ואני בתוך חברה אני צריך לעשות כמוכם? חבר'ה, ביי, אני יותר לא חבר שלכם. אני לא חבר של אנשים כאלה. אחת הצרות הכי גדולות שבחורים או בחורות נזרקים לתהום זה חברה רעה. אין בעולם דבר רע כמו חברה רעה. אין בעולם דבר רע כמו חברה רעה. ואין דבר טוב כמו חברה טובה. אדם דרך האדם להידבק. במה שהחברה עושה, תראו, בן אדם מסתובב עם אנשים שמדברים פה מלוכלך, גם לא תוך זמן קצר תראה את הפה שלו מלוכלך. לובשים בצורה מסוימת, תוך זמן קצר תראה אותו מתלבש כמותם. איך אומר שלמה המלך? הולך את חכמים, יחכם. ורועה כסילים, ירוע. זאת אומרת, מי שהולך עם חכמים, נהיה חכם. הוא בא לבית מדרש, הוא יושב לומד גמרא, הוא יושב לומד הלכה, הוא שומע מוסר. הוא מתפלל, תראו אותו מתחיל לטפס, ורועה כסילים, יהיה רוע. מי שהולך עם כסילים, הוא רועה איתה, מסתובב, יהיה רוע, יהיה רע, יהיה אהבל כמוהם. אמור לי מי החברים שלך, אומר לך מי אתה. לא לחינם הלך זרזיר אצל העורב, אלא שהוא בן מינו. מכירים את, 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 את המילה הזאת, את הפתגם הזה? אתם יודעים איפה הוא כתוב? זה לא סתם פתגם שהמציאו. זה פתגם שגמרא למדה ממנו, הלכה, הגמרא מסכת חולין מסתפקת. האם הזרזיר הוא עוף טמא או עוף טהור? אומר, בוא נראה עם מי הוא מסתובב. הוא מסתובב עם העורב? כאמור. עורב טמא? גם הוא טמא. לא לחינם הלך זרזיר אצל העורב, אלא שוב בן מינו. תגיד לי מי החברים שלך, אמר לך מי אתה. אתה חבר של צדיקי? אשריך. אתה מסתובב עם טיפשים? אתה תהיה טיפש כמו צד. אדם צריך לדעת. דוד המלך אומר בתהילים, חבר אני לכל אשר יראוך. אתה יודע ריבונו של מי חבר שלי? מישהו ירא שמיים. מישהו ירא שמיים. תדעו לכם, אדם יכול להיות צדיק, יסתובב עם חברים רעים, יתקלקל, יתרסק לחתיכות, הוא לא יישאר ממנו שום דבר. למה? הוא מקנא בהם, הוא רואה מה הם עושים. הוא לומד את מעשיהם. והתערבו בגויים ולמדו מעשיהם. ככה טבעו של האדם, להימשך אחרי דרך בני מדינתו, בני עירו, בני שכונתו. זה טבע האדם. אז אדם צריך לדעת, לקחת צעד אחורה. אני לא שונא אותך, חלילה. חס ושלום, אני לא שונא אותך. אבל דרכנו לא מתאימות יחד. שלום, בוקר טוב, הכל בסדר. תצטרך עזרה, אני אעזור לך.
מכאן ועד ליד להתרועע איתך, לשבת איתך, לשתות איתך, לצחוק איתך. אז, הלו, פה שמים מסך. אני בצד הזה, אתה בצד השני. אני לא רוצה ללמוד ממך. ואתם יודעים מה משגע אותי? שאלה שבאמת צריכים לקחת מרחק, לא נזהרים לקחת מרחק. ואלה שלא צריכים לקחת מרחק, לוקחים את הכי הרבה מרחק. מה אני מתכוון? אנחנו הרבה פעמים מרשים לעצמנו להיכנס לכל מיני מקומות שלא מתאים. אבל תראו רבותיי, אנשים שהם שמאלנים, שהם אנטי דתיים, הם בשום פנים ואופן לא יעברו על הדבר הזה, הם לא ייכנסו לבית כנסת, ולא יתנו לרב לדרוך כף רגלו אצלם. והדתה והדתה, ותסתכל, זה מטורף. מה כבר יכול הרב לעשות לו? אז הוא אמר כמה מילים, אתה לא הקשבת לו. לא מוכן לשמוע את האיש הזה. לא אתן לו במה. ואנחנו בבית שלנו נותנים במה לכל הזווים וכל המצורעים. איזה במה הכי גדולה? הטלוויזיה במרכז הסלון. מי מדבר שם? צדיקים, חסידים. מי מדבר שם? אנשים עם איזה מגמה. מה המגמה של אלה שיושבים מאחורי המסך? ספרו לי ידידיי. אולי אני לא יודע, אולי אני טיפש. מגמתם רק אחת. לעקור תורה מישראל. מי שלא מבין את מה שאמרתי, הוא חי בלה-לה-לנד. הוא לא בעולם הזה. הוא על הירח. רבותיי, הם חרטו על דגלם, כתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק באלוהי ישראל. תדעו לכם, מה שהיוונים היו, הם היו כאלה קטנים. כי היוונים היו בתחילת הדרך. אלה היום כבר, אתם יודעים, כתוב שהאחרונים, יש להם מעלה יותר מן הראשונים. כי הם למדו גם את דברי הראשונים וגם פה. אלה, רבותיי, למדו את היוונים, למדו את כולם, ועשו מכולם משהו אחד כזה, איזה כדור ענק, איך למחוק כל סממן יהודי. במקום ללמוד מההיסטוריה, איך לגדל תורה, הם למדו מההיסטוריה, איך למעוך תורה. והם עושים את זה יום ולילה. ולצערנו הם עושים את זה בצורה נוראה ואיומה וחזקה מאוד. תסתכלו מה שהולך עכשיו. מה, יש ממשלה. עוד רגע ממשלה קמה. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. נו. עוד לא קמה הממשלה, הילד עוד לא יצא מהבטן. כבר הפגנות, כבר מפחידים את כולם. אתם לא יודעים איזה מדינה, זה המדינה הכי, זה הממשלה הכי שחורה שהייתה. תגיד, יש ממשלה יותר שחורה ומטורפת מהאחרונה שהייתה. לא היה מיקום המדינה ולא בתולדות עם ישראל היה דבר כזה. והם הולכים ועושים הפגנות ומפחידים את כולם ומשתגעים ומשתוללים. רבותיי, האנשים האלה רוצים לעקור תורה בכל מחיר, זה לא יעזור לאף אחד. זה לא יעזור גם להם. כי כאשר יענו אותו כן ירבה וכן נפרוץ, אנחנו מתקדמים לספר שמות. כל מי שרוצה לצאת נגד הקדוש ברוך הוא, אין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם. תראו, אחי יוסף ניסו לבטל את החלום של יוסף כביכול. אנחנו לא ניתן לו להיות מלך. ונראה מה יהיו חלומותיו. מי אמר את זה? רוח הקודש אומרת כן. הוא אומר, בוא נראה איך דבר מי יקום, דברי או דברכם. מה אתם רוצים לעשות? ראיתם חלום? פחדם שהוא ימלוך? אנחנו נהרוג אותו, אנחנו נקור אותו. בזכות מי יוסף נהיה המלך? בזכותם, הם מכרו אותם. לא מוכרים אתכם מגיע למצרים להיות מלך? פרעו? גם כן. הסגנינים רואים שעתיד להיוולד מושיען של ישראל. כל הבן הילוד, היורה תשליחו, וכל הבת החיון. אני אהרוג את מושיען של ישראל. הוא אומר לו, מה אתה אומר? באמת, ממש אתה מפחיד אותי. טיפש מטופש, אמה על אמה, זה היה הגודל שלו, אמה חצי מטר, על אמה, כמו טלוויזיה, הם רובע, גובה אמה, רוחב אמה וזקנו אמה, הזקן שלו בגודל שלו. אבל אתה מאיים עליי? אתה רוצה ללחם במה שאני אמרתי? אוקיי, אין בעיה. לא רק שמושיען של ישראל ייוולד, הוא ייוולד. אמא שלא תשים אותו בתוך טבע, הוא יהיה בסוף. הבת שלך תרד לרחוץ, היא תראה אותו, היא תיקח אותו. אתה לא רק שתתן, שמושיען של ישראל יגדל, הוא יגדל אצלך בבית, פרעה מגדל את משה בבית שלו, אתה תשלם לאמא שלו כסף בשביל שתעניק אותו לדוסית הזאת. והילד הזה בסוף ישבור לך את העצמות עם 10 מכות. ואתה מחפש להילחם עם מי? ציפש בבית שלך ויגדל, אבל. עם מי אתה נלחם? רבותיי, יש עצה נגד השם? כתוב שבמכת צפרדע ואתה על הצפרדע. לא עלו צפרדעים, ואתה על הצפרדע. צפרדע אחת הייתה, אומרים חז"ל. מה? זה כל הצפרדעים? אחת. אז איך נהיה הרבה? המצרים ראו את זאת של משה.
נותנים לה מכה, יוצאים 1,000. מה? אני אהרוג אותה. עוד 1,000. כל מכה, עוד 1,000. וממשיכים לדפוק. טמבל, תפסק לדפוק. אתה לא רואה שכל פדפקה שאתה נותן, יוצאים עוד 1,000? לא, לא, אני חייב להרוג אותה. אלפים של אלפים של אלפים, וזה הפך למיליונים של צפרדעים בכל מצרים. ממה? מזה שאני אומר, אני לא אתן למשה רבן, אתה קשב חושי, יבוא לפה צפרדעים. אתה לא תיתן, אתה ביד שלך שתדופק, תביא עוד 1,000. למה זה דומה, אתם יודעים? למה לתשובה? צפרדע, ציפור דעה. קיבלו דעה פתאום. יש אלוקים, יש תורה. עבדו עלינו. מה הם עושים? דופקים לבא לתשובה בראש. עושים תוכניות נגד. מה איזה חילוני חדרה? מה, באמת? אני חייב לבדוק את זה. הולך לבדוק אם הוא חוזר בתשובה. בזכות התוכנית שלהם. מה אתה מנסה לעשות? להרחיק? אתה בידיים שלך תביא את כל הבעלי תשובה. אין לכם מושג כמה אנשים הצביעו שס בגלל ההוא, איך קראו לו, אז שהזכרנו אותו, המבול הזה. אני יודע, כל המדרובים האלה. כמה אנשים בזכותם הצביעו. רק אני בזכותו מצביע, בזכות ההוא. לאן אתה עולה? ניקח אתכם למזבלה עם מריצה, עוד אנשים מצביעים. אנשים שומעים התבטאויות, אומרים, בואי נראה, רגע, אני אמרתי לכם אז, ראיתי כתבה, מלא רוסים, חילונים, הצביעו שס, שאלו אותם, תגיד, אתם השתגעתם, מה קרה לכם? אמרו, תראה, ברחנו מרוסיה, קראתי את הכתבה הזאת, זעזעתי, ירד לי דמעות, באנו מרוסיה, ברחנו מזה שצוחקים עלינו שאנחנו יהודים, באנו לפה ואנחנו שומעים כאלה מילים על יהודים, מזבלה? שס. אתם הבנתם? אתה תילחם בנו. המלחמה שלך עצמה תוליד עוד בעלי תשובה. אתה תילחם בתורה, זה יוליד עוד בעלי תשובה. אתה תילחם במצוות, זה יוליד בעלי תשובה. הוא לקח את התפילין ועשה מה שעשה הטיפש הזה ממרץ. מרץ הלכה הביתה, ואנשים עוד מזה חזרו בתשובה. הוא אמר זה, איך קראו לו, זהבי העצבני הזה. צריך לתת לו כדורים פסיכוטיים, העצבני הזה, שיהיה נורמלי כבר. כל הזמן הוא עצבני. הוא יודע מה, הוא אוכל פלפל חריף, פלפל סודני הוא נראה לי אוכל. עצבני, עצבני, מאז שהוא נולד הוא עצבני. ומה הוא אמר? צריך לקחת את החרדים ולתלות אותם עם הרצועות של התפילין. מה זה הוליד? עוד אנשים שהתקרבו לתורה. תמשיכו, תמשיכו, דפקו על הצפרדע, אנחנו שמחים. תדפקו על הצפרדע כמה שאתם יכולים. תדעו לכם, אין העצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם. אף אחד בעולם. סלטות באוויר יעשה, וזה מה שיקרה. אתם יודעים, יש גמרא, גמרא ידועה. גמרא במסכת שבת מספרת על יוסף מוקיר שבת. שמעתם פעם את הסיפור הזה? מי ששמע, שמע, מי שלא שמע, ישמע. יוסף מוקיר שבעבר, אומרת הגמרא, אחד, הם חבית השבת מאוד, קראו לו יוסף מוקיר שבת. כל העיר כך קראו לו, למה? כי הוא היה מכבד את השבת, אין דברים כאלה. כל דבר שהיה מוצא הכי יקר, קונה לכבוד שבת, לא עושה חשבון לכסף. והנה יום אחד, רבותה, יום שישי, הדייגים נסים לדוג, לא עולים דגים. נסים לדוג, נסים לדוג, עוד מעט מקרב שבת. אבל מה היה לפני כן, לפני הדג הזה? הגמרא מספרת שהיה ליוסף מוקיר שבת שכן גוי. שכן גוי, עשיר כמו קורח. שונא ישראל וקמצן מת. לא יכול להוציא שקל מהיד שלו. מחזיק מים, טיפה לא נוזל. אתם יודעים מה זה? קמצן מת. הוא ימות, לא יוציא שקל. והנה יום אחד הוא חולם שכל הכסף שלו הולך לעבור לשכן שלו היהודי, יוסף מוקיר שבת. מה? אין מצב. הביא חוזה בכוכבים שיבדוק מה קורה, אומר לו, תשמע, זה מה שאני רואה, החלום שלך האמת. אתה הולך, כל הכסף שלך ללכת ליהודי הזה. אמר לו, לא יקום ולא יהיה! לא יקום ולא יהיה. אני אעשה שזה לא יקרה. מה אתה עושה? רבותה, הוא לקח את הבית שלו, היקר הזה, והאחוזות שלו, והשדות שלו. היה לו ים של, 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 של נדלן, מחר הכל, וקנה בזה וואחד, אבן טובה, בכל המחיר, אבן טובה. מה, עכשיו הוא לא ייקח לי את זה, שם את זה בכובע? מה עכשיו זה איתי? מי ייקח לי את זה? אני רוצה לראות. היה הולך עם זה ומבסוט. איפה יוסף יגיע לכובע שלי? לשבור לו את העצמות. יוסף צריך להגיע לכובע שלך. הכובע שלך יגיע לי יוסף. לא הכובע שלך יגיע לכובע שלך. הוא הלך לגשם, פתאום בא הרוח, הכובע! כולם אמרו מה הכובע? תקנה כובע, אבל. אני לא מבין מה יש בתוך הכובע, יש בפנים בתים, זה כובע שיש עליו גלובוס. והכובע אף למים. הוא רוצה לקפוץ, אבל הוא רואה דג ענק, וופ, בלע את הכובע. אבל, מהר הוא התעשת ואמר, אתה יודע מה? וואלה, לפחות לא הלך ליהודי הדוס הזה.
ייקח אותו דג יותר טוב. באותה שבת רבותיי הדייגים מנסים לעלות דגים אין גלום. 12, 1, 2 בצהריים. עוד שעתיים שבת. בום, נתפס וואחד דג. ענק! מי יקנה עכשיו כזה דג? זה הדג הזה לפח, לא היה להם קירור בזמנם. מי יקנה בערב שבת כזה גודל דג? אמרו להם, חבר'ה, יש את יוסף מוקיר שבת. גם אם הוא בטוח יש לו דג לשבת, דג יותר משובח הוא קונה גם. באים אליו הבית, אצלו הביתה, ליוסף מוקיר שבת. כן, מה זה הדג הזה? לא, זה... אתה רוצה לקנות? קונה. קונה, תשאיר אותו פה. כמה שאתם רוצים תקבלו אחרי שבת, עכשיו אין זמן. הלכו. אמר לי שאתה תפתחי את הדג הזה, תתחיל להכין אותו. יהיו לו דג אנטי, אז חביבי, דג שולה. ואומרים, מה זה? אשתו פותחת, כל הבית מאיר. איזה יעלום, שטפה שמות, ואללה, בואי נה, מה זה? לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. הלך אצל הצורף, אמר לו, כמה זה שווה? אמר לו, זה שווה תל אביב. תגיד, השתגעת איזה, זה אין דברים כאלה בעולם, איפה הבאת דבר כזה? אמר לו, תן לי בינתיים על החשבון בשביל שבת, אחר כך נראה מה יהיה. אומרת הגמרא, כל כספו של הטמבל הזה עבר אליו. מה אתה מנסה לעשות? לברוח מהדין של הקדוש ברוך הוא? אתה במו ידיך הבאת את זה למצב שזה יוכל להגיע ליוסף. הפכת את זה לאבן, האבן בא לדג, והדג הגיע ליוסף. אתה בורח מהשם? זה הבדיחה הכי יפה שיש בעולם. שאדם ינסה לברוח מהבורא יתברך. ואותי צריכים לדעת דבר אחד. צריכים לדעת דבר אחד, אין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם. יבואו כל האנשים בעולם ויעשו עכשיו קריקטורות והכל נגד הדת, זה לא יעזור להם. אם כתוב שעם ישראל בסוף גלותם עתידים לעשות תשובה, זה יקרה. וכך כתוב. רמב"ם כותב, עתידים, כך אומר הנביא, שעתידים ישראל בסוף גלותם לחזור בתשובה. מה כתוב? הובא לציון גואל ולשווה פשע ביעקב. איך יבוא לציון גואל? יהיה מלא שווה פשע. מלא בעלי תשובה. יש כאלה חושבים שווה פשע זה אחד שהיה עבריין, דקר אנשים, נסע עם ארלי דוידסון עם שפם כזה. מה זה שווה פשע? מה זה פשע? פשע זה מחלל שבת. פשע זה אחד שבועל נידות. פשע זה אחד שעובר על כריתות ומיתות בדין. מה זה פשע? הגמרא אומרת, פושע, מי נקרא? פושע ישראל בגופו, מי שלא מניח תפילין. אני פעם, כשאני מספר את זה, אני תמיד נזכר בזה. אתם יודעים, לדבר בבתי אבלים, זה אחד המקצועות הכי קשים בעולם. צריך לדעת מאוד להיות זהיר, לדבר בזהירות. שאנשים, השם ירחם עליהם, עושים חילול השם, צריך מאוד להיזהר. אתה צריך קדש שם שמיים, אתמול אני אספר לכם, אתמול זכיתי לקדש שם שמיים. חוץ מהסיבה במוצאי שבת, איזה קידוש השם, מי שהיה, מי שלא היה, שיבכה. כדאי לא לבכות. אמר לכם שיבכה, אם הוא יודע מה הוא הפסיד, אז הוא באמת צריך לבכות. בן פורת יוסף, אי אפשר לתאר את זה בכלל, אי אפשר לתאר את זה במילים. מי שהיה מבין שאי אפשר לתאר את זה במילים. אבל אני מדבר איתכם אתמול, הייתי בחתונה של אחד מהבחורים בישיבה. והגעתי לאולם, וכשהגעתי לאולם, אתם יודעים, אני רובש בגדי שבת, בא לעשות לו חופה לתלמיד, ומסכנה, המלצרית עברה לידי, יש לה מהבר בחוץ, יש לה קערה כזאת מלאה שמן. עברה לידי, כל זה שפכה עלי שמן. שמן עם חתיכות שניצל, אל תשאלו. סליחה, זקנה כמעט עלפה. כדאי כבר בסדר. אחרי הביאו לי מגבונים, ניקיתי את זה, ברוך השם. לא יחסתי את זה, אבל בסדר, בסדר. ניגש אליי אחר כך בסוף החתונה, מישהו אומר לו, אתה יודע איזה קידוש שם עשית? לא עשיתי. אומר לי, נכנסה למטבח, היא אמרה, אני בטוחה שהוא זורק עליי עכשיו צלחת בתוך הראש. אני זורק צלחות, מה אני מועיל? מה אני? אני יודע מה, איך קוראים להם אלה שזורקים את ה... אלה שזורקים את הכוכבים האלה, איך קוראים להם? נינג'ה אני. בסדר, קרה, נשפך, ברוך השם. כל טוב, שזה הצרות שלנו. אבל, רבותיי, יש דברים בעולם שלנו שאתה תופס את הראש שלך ואתה אומר, בואי נה, מה הולך כאן? מה הולך כאן? אז יש לקדש שם שמיים, לקדש שם שמיים, שאתה תדע בעצמך שאנשים מסתכלים עליך, ואנשים עוקבים אחריך, ואנשים רוצים לראות איך אתה תנהג במקרה כזה, ואיך אתה תנהג במקרה אחר, ומה באמת הייחודיות שלך. אז בסדר, אז אתה יודע ללמוד איזה ספר, חזק וברוך, אז אתה יודע קצת גמרא. אז לא שם נמדד. זה נמדד באישיות שלך, איך אתה באמת מתמודד עם החיים, איך אתה מגיב.
מישהו זרק חמילה לו במקום. בוא נראה אותך עכשיו. נראה אותך עכשיו. איך אתה תגיב? איך אתה... איך אתה... אתה יוצא מכלך, אתה לא יוצא מגדרך, אתה נשאר בן אדם, אתה נשאר נורמלי. הרבה פעמים אתה שומע אנשים אומרים, שמע, לא הכרתי אותו. מה לא הכרת אותו? לא הכרתי אותו ככה. אפשר להאמין שזהו. אי אפשר להאמין שזהו. פתאום יצא והקוף מהקופסה ואתה רואה פתאום, בואי נה, זה לא יכול להיות שזהו. שלושה דברים האדם ניכר בכוסו, בכיסו ובכעסו. כוסו, תן לו לשתות קצת, אתה תראה בדיוק מזה. כיסו, מבקש ממנו הלוואה, אתה תראה אם הוא באמת חבר שלך. כעסו, וואו. אז כשאני מדבר איתכם על, על בתי אבלים, אני מדבר שאפשר לקדש עם שמיים מאוד מאוד. צריך לדעת לדבר, צריך לדעת לדבר וללכת בין הטיפות. בכל זאת, אנשים שבורים, שכאלה באים, גיהנום. איך הביתה, אתה גיהנום, מה אתה רוצה מהגיהנום עכשיו? זה המקום עכשיו לדבר. אנשים חיזוקים, תתן להם, תרים אותם, תן להם להבין כמה יש להם להרוויח מהעולם הזה, כמה אפשר לנצל את העולם הזה, שמוות זה לא, זה לא סוף, זה רק התחלה. תן להם להבין מה קרה פה. הרי אנשים לא יודעים לבלוע את, את הג'ולה הזאת, זה עומד להם פה. בואי נה, בן אדם היה פה לפני 5 דקות, הוא איננו. תן להם להבין שמוות זה... המנפטר פה, חבר'ה, הוא פה. הוא עכשיו הוא כבר לא בלי גוף, אבל הוא פה. הוא הרבה יותר חזק מכולנו. עכשיו לא יכול לקבל לא קורונה, לא קדחת, לא דלקת. אין, מתים, אין להם מחלות. יש להם רק מחלה אחת. אתם יודעים מה היא? מחלה אחת, המחלה הכי גדולה בעולם. היא ירחם השם שאין להם תורה ואין להם מצוות שיגנו עליהם. זה אחד המחלות הכי קשות שיש. אין כלום, רבותיי, כבר העולם הזה מאחוריהם. אין בחירות, אין ממשלה, אין כלום, יש ממשלת השם, אין כלום. רבותיי, הכל מתגמד, הכל נהיה כזה אפס. הכסף לא שווה כלום, שום דבר, הכל אפס. יום אחד, הקיצור, אני מגיע ביהוד, מדבר אתכם לפני 30 שנה, 29, 28 שנה. הזמין אותי לדבר בית אבלים. דיברתי בית אבלים, ואני ברוך השם יודע איך ללכת בין הטיפות בזהירות ולדבר, אבל כנראה שברחתי על מוקש. אבל היו שם אנשים ממש קיבוצניקים, אחים של, הבנים של המנוח. זה שהיה שם, שימון קוראים לו, הוא בא אצלי לשיעורים, הוא היה חילוני גמור, גם הוא היה קיבוצניק. אני מדבר איתכם על הבן אדם בן 65. הוא היה לו נס גדול. יום שלישי בזמן של השיעור שלנו, הוא הלך ריתך בתוך חנות של טמבור, הוא לא שם לב, היה שם טינר, והוא ריתך ליד הטינר, וזה התפוצץ לו על הפרצוף, והוא נשרף כולו. ובשיעור התפללנו עליו, וברוך השם הוא יצא מזה, היה לו ניסים, וכולו ניתוחים מרחם השם, והוא היה מגיע אחר כך לשיעורים. וכל הזמן היה מתווכח איתי. כל הזמן היה מתווכח, ובקסח, אתם יודעים, מצעקות ועצבים. האדם בוגר, 65 הוא היה אז. אז כל הזמן הייתי מרגיע אותו וזה, בסוף היום הוא ירא שמיים, אי אפשר לתאר. היה בא לשירים כל הזמן, שומר שבת, ונדבק בתורה בצורה לא נתפסת. אבל האחים שלו, קיבלו צניקים, חילונים גמורים, גמורים. אין להם שום קשר לדת, והם גם לא רוצים קשר עם הדת. אז בקיצור שדיברתי, הם יושבים ככה דרוכים לראות אם אני אגיד איזה משהו שלא נמצא חן בעיניהם. אז אמרתי להם, אתם יודעים, שבר מינן כמה מעלה של תפילין, אבל להפך גם. בן אדם שלא מניח תפילין יקרא פושע ישראל בגופו, ככה גמרא אומרת. הוא פשע בגוף שלו. איך שסיימתי להגיד פושע ישראל בגופו, מישהו בא אליי עם כל גופו. אח שלו, התחיל לצעוק, אני פושע ישראל! אני גיבור ישראל! אני הייתי במלחמת! מי אתה? בא אליי, רוצה לתת לי בוקס. אמרתי לו, דוד, אני פה. ואישה אחת באה צועקת אליי, אני אלך לרב שלך! כאילו אני בגן. זה לא גברת, תעשי... אני אלך אליו! לא, שלא תעשי את זה. אלך לרב שלך. בקיצור, מה אני אגיד לכם? תפסו אותי, הוציאו אותו החוצה והזיזו אותו, הוא רצה להרביץ לי. מה אני אגיד לכם? מה אני אמרתי? את מה שכתוב בתורה. אני אמרתי משהו חדש. אבל זה לא מצא לו חן באוזן. אני גיבור ישראל. מה אתה חושב שתבוא לשמיים ותגיד, שלום, מי אתה? הנחת תפילין? אני גיבור ישראל. אוהו. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו? אני מקווה שאתה צריכה פעם אחת בחייך? לא, הייתי במלחמת יום הכיפורים. אדוני, המלחמות האלה פה לא מעניינות כלום.
איך אמר החסיד לאותם קבוצה שחזרו ממלחמה קשה ועקובה מדם וניצחו? אמר להם, חזרתם מהמלחמה הקטנה, מלחמה הגדולה. הסתכלו עליו, תגידו, השתגעת לגמרי, איזה מלחמה גדולה? אמר להם, זה מלחמת היצר. זה כל הזמן איתך. זה עד שתמות. מאז שנולדת עד שתמות. אני גיבור ישראל. תבוא לשלום, תגיד, אני גיבור ישראל. אני ראש הממשלה, אני הרמטכ"ל, אני... הלו, רמטכ"ל, שממטכ"ל, פה לא מדבר הדברים האלה. רבותיי, בשמיים לא מעניין המעמד החברתי שלך, לא שווה גרוש. עליונים למטה, תחתונים למעלה. דע לך, מה אתה הסתכת לעשות בחיים שלך תורה ומצוות? זהו! חוץ מזה, היה לי מיליונים. איפה הם עכשיו? אצל הילדים שלך, נשאר לך מזה משהו? היה לי סירות, איפה הם? הסירות, הזה, היעים והסירות והמה. מה נשאר לך מזה? היה כלום. ילד, איפה הילדים? זה בדיסקוטק, זה בפאב, זה... מה הבאת? כלום. קראתי היום, הרב, כמדומני זה היה הרב מססוב, עליו בשלום, יום אחד הוא חזר הביתה, הוא היה מסתובב לאסוף כסף לאלמנות וליתומים, הוא היה מסתובב. אתם יודעים, אבא חזר מדרך ארוכה, גדולה של חודש, הילדים קופצים עליו, אבא, מה הבאת לנו? אבא, מה הבאת לנו? הוא התעלף. אשתו, העירו אותו, אשתו נגישת לו, אבא, ככה אשתו אומרת לו, אבא, למה התעלפת? מה, בגלל שלא היה נכס לבית הכלום? שטויות, זה הבעיה שלי. על מה? אמר לה, אני פשוט התבוננתי במה שהם אמרו לי, ואני חשבתי, אני אגיע לשמיים. שמי הוא מדבר? הרב מססוב, גדולי עולם. ואני חשבתי, השם יגיד לי, מה הבאת בעולם הזה? נבהלתי, מה אני אגיד לו? אני ערום, אין לי כלום. הוא ערום. אם הוא ערום, לנו גם אורן. תראו על מה הם חושבים. אמר רבך הכהן ברדלה. פרשת שבוע שלנו, ויגש. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. ומה יוסף שקטנם של שבטים היה? לא יכלו יחב לעמוד בתוכחתו. אנו שיבוא הקדוש ברוך הוא ויוכיח כל אחד ואחד על פי מעשיו על אחת כמה וכמה. אתם יודעים מה שזה? אתם חושבים על מה אני מדבר? אתם יודעים איזה פחד? אנשים חושבים גיהנום. אומר הרמב"ן בשער הגמול, גיהנום? מי צריך גיהנום? אומר הרמב"ם, הגיהנום הכי גדול זה הפגישה עם הבורא יתברך, שאתה תעמוד מולו בבושה וכלימה, שאין יותר נורא ממנה. אתם יודעים שבושה זה הדבר הכי גרוע בעולם, כן או לא? אני זוכר כשהייתי ילד, היה אחד, קראו לו אברהם גינדי בונה דירות. מישהו זוכר מהמבוגרים? אברהם גינדי בונה דירות שאנשים אוהבים. היה לו פרסום. הוא היה גר בסביון. אותי אברהם גינדי עשו לו לינץ' ברדיו, בתקשורת. הוא לקח דלק, שפך על עצמו והדליק את עצמו. אתם זוכרים את זה איך הוא מת? הוא שרף את עצמו חי. למה? בגלל הבושה. מה יותר גרוע, בושה או לשרף חי? הוא העדיף לשרף חי מאשר להתבייש. רבותיי, בעולם הבא אדם יעמוד לא בושה מול בן אדם, שניים, ביזו אותך מול בית כנסת, מול רחוב, מול עיר, מול מדינה. לפני מי שאמר והיה העולם, וכתוב בחז"ל, שבשעה שאדם נידון בעולם הבא, כל אלה שנבראו מבריאת העולם, מי האדם הראשון, עד אותו יום שהוא נפטר, כולם עומדים ורואים את המשפט שלו. אתם יודעים כמה אנשים זה? לא כדאי לכם לנסות לחשוב, כי אתם תקבוס חכורת. וכולם רואים את כל מה שהוא עשה בחדרי חדרים. את כל העבירות. עכשיו אני שואל. יש לך פה לדבר? אתה אפילו אילם לא תהיה. אני לא יודע איך אפשר לקרוא לזה בכלל. אין בושה יותר גדולה מזו. איך נעמוד מול הקדוש ברוך הוא? מה נגיד לו? יוסף שקטנם של שבטים היה, בכל זאת אחיו לא יכלו לעמוד בתוכחתו. אנחנו מה נענה? הוכיח כל אחד לפי מעשיו. הוא יסתור אותנו מיני ובי. למה יצאת מהתפילה בבוקר מוקדם אחרי הוא בא לציון, קיפלת תפילים וברכת ועשית עלינו לשבח כמו תפילת הדרך ונתת נגחה בדרך? אנחנו משתחווים? והמשכת לרוץ? למה? ביחתי לעבודה. אוקיי. טענה טובה. אבל אחרי זה פגשת מישהו בדרך ודיברת איתו רבע שעה. איך היה לך זמן? נעצרת ליד הקיוסק ועמדת מול הכותרת של העיתון ו... העיניים שלך בלעו את האותיות. מה קרה אז? איך פתאום יש לך זמן? איזה תפילין קנית לבן שלך לבר מצווה? בנו של עולם אחד, אדמי לך דתיים גנבים. רצו 3,000 שקל על תפילין. ביישו להם. קניתי תפילין ב-500 שקל. תפילין ב-500 שקל, תפילין ב-1,000 שקל, זה תפילין פסולות למאה דרים, שתדעו לנו. מרן הרב עובדיה אמר,
תפילין זולות לתפילין פסולות. אין מציאות בעולם. אני רוצה לומר לכם, אני אמרתי את זה הפעם, אני יודע כמה. אם תפילין זה היה מצרה חילוני, זה היה עולה 50,000 שקל. שמעתם מה אני אמרתי? אני לא מגזיר. מישהו יודע כמה זמן לוקח להכין את הבתים של התפילין? העיבוד שלהם שנה. מישהו יודע מה זה לכתוב את הפרשיות של התפילין? לכתוב תפילין של יד, זה פרשייה אחת ארוכה על קלף אחד, לכתוב את כל ארבע פרשיות. שמה, קדש ועקב, יחש שמה ועם שמוע. צריך לכתוב את כולם על פרשייה אחת ארוכה, ובסוף מגלגלים אותה. שימו לב בתפילין, והיו הדברים האלה, והיו בהווייתן. שזה אומר, הסופר כותב, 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 זה מוציא את העיניים. זה כל אות לטבול בקולמוס, ועוד פעם. כל שם השם שהוא מגיע חייב לקדש את השם בפה. הרי אני כותב את השם לשם קדושתו. אם הוא כתב שם אחד, והוא לא קידש את השם, קפל את זה, שים בגניזה, להתראות, תתחיל מההתחלה. עכשיו הוא כתב, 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 הגיע לסוף, פתאום הוא רואה שהוא חיסר פה מילה. קפל את התפילין, שים בגניזה, ותתחיל עוד פעם. למה? כי אם אתה כתבת כבר את המילה פה, ועכשיו אתה רוצה לחזור אחר, זה כבר לא כסדרן, כי זו נכתבה לפני זו. אז מה עושים? אל מלא רחמים, שוכן מרומים, ממצא נח מנוחה נכונה לתפילין האלה. שים בגניזה, תתחיל מההתחלה. אתם יודעים על איזה עבודה מדובר? על איזה גודל של אחריות? ודרך אגב, יש כאלה שקונים תפילין מכל הבא ליד. אם אתה לא מכיר מי זה, ואתה לא יודע מה זה, אל תקנה. תפילין זה לא מקולת. יש כאלה הולכים לחנות, קונים תפילין. תגיד לי, מה אתה השתגעת? התפילין יכול להיות הכי יופות בעולם, היום, יש צילומים על קלף זהה, אחד לאחד. וזה נראה הכי יפה בעולם, כי זה צילום. וזה משהו מטורף. אבל זה צילום, זה פסול למדרין. פסול, זה כלום. אם לא כתבו, זה לא שווה גרוש. יש לך תפילין היום, בן אדם כתב, והוא לא ירא שמיים. יש כאלה יושבים, כותבים תפילין בלי חולצה, בלי גופייה, ושומעים שירים, שירי אגבים, שירי אהבה, והוא כותב מזוזה. הוא כותב תפילין. אתם יודעים למה מדובר? הוא עכשיו לא קידש שם אחד. אני לא יודע אם הוא יודע בכלל מה זה לקדש שם. יש מחשב שיוכל לבדוק את זה? מי שיכול לדעת אם הוא כתב קידש את השם או לא? אף אחד לא יכול לדעת. מי שיכול לדעת מה הוא עשה? הכל כתוב טוב, מחשב, סופר, כולם יכולים לבדוק, הכל בסדר. אבל זה פסול, כי הוא לא אמר, הרי אני כותב את השם לשם קדושתו. הרי אני כותב את התפילין לשם קדושת תפילין. הוא לא אמר את זה, הלך הכל, הלך הכל. גם בספר התורה זה אותו דבר. אם הוא לא יראה שם, אמר לכם בעיה. אנשים לא מבינים. צריך לספר ירא שמיים. מה צריך ירא שמיים? אכפת לי מי ירא שמיים. אם הוא לא ירא שמיים. אתה יודע, חשוב שהוא יפסיד את כל הקלף הזה בשביל שהוא אמר. אה, יכול לקרות. פעם היה רבי יעקב אבו חציר, עליו השלום. הקודש קודשים, הוא נתן לסופר אחד לכתוב לו מזוזות. אמר לו, אני אתן לך כמה כסף שאתה רוצה, אבל אתה עושה את זה בכל שם השם אתה טובל. כל שם השם לפני שאתה כותב, אתה יורד לטבול. יודעים איזה עבודה הזאת? כל רגע שם השם צריך לטבול, חוזר. ואתה לא מסיח דעתך מהתפילין, אתה כותב בשיא הקדושה. אמר לו, בסדר. כתב לו מזוזות, הרב לקח את המזוזות, שם אותם בבית שלו, אמר לו, חזק וברוך, עבר על הרב את המזוזות, נשק, הגיע למזוזה אחת, עשה ככה. אמר לו, המזוזה הזאת פסולה. תגיד לי את האמת, במזוזה הזאת אתה לא קידשת את השם פעם אחת. סופר התחיל לבכות, לרעוד. איך הרב יודע? אמר לך, אני יודע. אין אור במזוזה הזאת. אור? מה, זה רידינג? מה יש פה? מה אתה מבין? אמר לו, אני מזהיר אותך. זו פעם האחרונה שאתה עשית דבר כזה. אמר לו, פחדתי מהרב, כי מיירתי. אמרתי לו, תפחד, תפחד מהקדוש ברוך הוא, לא ממני. אתה רוצה להזביא לי מזוזה פסולה? קח אותה, שים בגניזה, תכתוב לי אחרת. גדולי עולם, הרגישו. האור החיים הקדוש, סיפור ידוע מהאור החיים הקדוש, רבנו חיים בן עטר, עליו השלום, שלום לכל ישראל, הוא לפני פטירתו נתן את התפילין שלו לאיזה יהודי. אמר לו, תקח את התפילין הללו, הם יהיו אצלך, תניח אותם, תרגיש הערה גדולה. הוא היה מניח אותם, הוא היה בעולם הבא. אבל אני מזהיר אותך, בחיים שלך אתה לא מדבר עם התפילין, דברים בטלים, בחיים! בסדר? כל הזמן היה נזהר, ורצו לקנות ממנו אותו, הוא לא הסכים בשום פנים ואופן. יום אחד רבותיי, היה לו איזה אילוץ, איזה עסקה, דיבר. אחרי זה, מניח את התפילין, הוא לא מרגיש כלום. מניח, לא מרגיש כלום. אמר, נתן אותם לסופר לבדיקה, תקשיבו טוב. הסופר פתח, כל הקלפים ריקים, אין אותיות בכלל, כל הפיוטיות פרחו. שמעתם? אין אותיות! קלפים ריקים! מה? פעם אחת הוא דיבר. אין תפילין.
זה היו הצדיקים הללו, חביבי, הם חיו את המצוות. סוב, אני עושה מצווה. המצווה בתוך הנשמה שלו. הוא מבין מה הערכה של תורה, מה הערך של מצווה, מה הערך של רמח איברים שעשה גידים שלי, רמח איברים, רמח מצוות עשה כנגד רמח איברים, שעשה מצוות לא תעשה כנגד שעשה גידים. אם אתה תבין שהגוף שלך הוא שלמות, גם המצוות שלך הם שלמות, האם מישהו מאותנו מוכן לוותר על אצבע? ממש לא. אפילו על ציפור אתה לא מוכן לוותר. יש מישהו מוכן לוותר על איזה עבר קטן? ממש לא. אז איך תוותר על המצוות שלך שהם העברים הרוחניים שלך? אדם צריך לדעת, אני רוצה להיות מושלם במצוות, לטובתי. איך כתוב שם, גומל נפשו איש חסד. מי שעושה חסדים הוא גומל נפשו, לאף אחד, הוא עושה חסד לעצמו. טוב, יאללה, בוא נעשה טובה, נניח תפילין. למי אתה עושה טובה? תגיד לי, למי אתה עושה טובה? בוא נעשה טובה לחבדניק הזה, תביא, תניח. אתה עושה טובה לחבדניק. בוא נעשה טובה לעני הזה. העני עושה לך טובה שהוא לוקח ממך. בוא נעשה טובה, נעזור לישיבה. הישיבה עוזרת לך, נשמה. יש משהו ששומר עליך, על בני ביתך. יש משהו שאתה בעולם הבא תצרח, ותכעס על הרב זר, ותגיד, למה לא הדבקת אותי לקיר לתלרום לך יותר? למה? למה? כי רק זה נשאר לי. אתה תפקר על זה. רבותיי, כל אחד מאיתנו בעולם הבא יהיה נכווה מחופתו של חברו. קביעות. רואה את החבר שלו שמעליו, זה שורף לו. בעולם הזה אתה לא מסוגל לראות בן אדם מעליך. שזה שטויות, שאתה יודע שזה חולף בסוף מתים. שמה שזה נצח? ביי, יי, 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 יי. אף אחד לא עושה טובה, שאף אחד לא ידמיין לעצמו שהוא עושה טובות. טובה אתה עושה רק לעצמך. אם יש מישהו שהוא טוב בסיפור הזה, זה אתה, זה אני עצמי. כל הנחת תפילין, כל נתינת צדקה, כל חסד, כל הארת פנים לזולת, כל הנחת תפילין וכל תפילה וכל ברכה וכל התעטפות בטלית וכל... לא משנה מה שלא עשית, ידידי, דע לך. גומל לאיש חסד כמפעלו. תן לרשע רע כרשעתו. דע לך, מה נתת זה מה אתה מקבל. זה הכל בומרנג. חזר חזרה. אין בזה משחקים. וזו רבותיי העבודה שלנו בעולם הזה. זו הפרשת שבוע שלנו. פגישתו של יוסף עם אחיו, הרגע הצורב ביותר בחיים, לעמוד מול האמת. אין פחד יותר גדול, רבותיי, מלעמוד מול האמת, מול העיניים, ולראות שאכן טעית. 22 שנה הם חיו בטעות אחרי יוסף. הם לא יכולו לסבול את זה. רבותיי, אדם יכול לחיות בעולם הזה לא 22 שנה. 80, 90, 100 שנה לחיות בטעות, ופפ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 פ
הדבר הזה, זה חזק מאיתנו. לעמוד מול האמת, אתם יודעים, אחד הדברים, אחד השאלות הגדולות, כתוב שיוסף הצדיק, כל מה שהוא עשה לאחים שלו, הוא קיבל חזרה בעונש. זה מידה כנגד מידה. הוא אמר שהאחים שלו אוכלים עבר מן החי, אז וישחטו שעיר עזים. הוא אמר שהאחים שלו, אומרים, קוראים לבית בני השפחות שפחות, אז בני שפחות, אז הוא קנייה עבד, נמכר יוסף. הוא אמר שהאחים שלו מתעסקים עם הריות, אז ותישא אשת את אדונה ואת עיניה אל יוסף. הוא התעסקה איתו אשת פוטיפה. הכל מובן. זה שהוא אמר שקוראים לבני השפחות, בני שפחות, מובן. למה הוא נמכר לעבד, מידה כנגד מידה. זה ש... הוא אמר שהם אוכלים בבין, שהם מתעסקים עם הריות, אז אשת פוטיפה רדפה אותו. מה זה קשור עכשיו? זה שהוא אמר שהם אוכלים עבר מן החי, והוא טעה, באמת זה היה בן פקועה, או שזה היה מפרקסת, לא משנה. הלו, מה זה קשור? אז וישחטו שעיר עזים. איך זה קשור לזה? הייתי פעם אחד הגדולים, אחד מהמשגיחים הגדולים כותב ככה. זה מידה כנגד מידה. הוא אמר שהם אוכלים עבר מן החי, והם לידו שחטו שעיר עזים. מה הוא רואה? אוכלים עבר מן החי או לא אוכלים? משוחטים. אז הם אוכלים עבר מן החי או לא? לא. זה פצצה לתוך העיניים. בבקשה. חיית בטעות. אחים שלך שוחטים, לא אוכלים עבר מן החי. רבותיי, לעמוד מול האמת, זה אחד הכאבים הכי גדולים שיש. לעמוד נבוך, זה אחד הכאבים הכי גדולים שיש בעולם. בואי נטעיתי. לא מאמין. אתם מכירים את הסיפורים אותו אחד. איזה הרגשה של פדיחה זאת. רק זה פדיחה שלא יצא לפועל. כמה צריך לדעות תמיד לקו זכות. היה איזה אחד שהגיע לשדה התעופה, יהודי חרדי, הגיע לשדה התעופה. אז הוא רוצה לקנות משהו לאכול, הוא היה רעב, אבל אין שם כלום, הכל לא קשר, והכל כל מיני דברים. לא בהכשר מעודר כמו שהוא רוצה, חלב נוכרי, חלב נוכרי, חלב נוכרי, חלב זה, חלב פה. אז הוא מצא שם עוגיות. מה היה שם? ביסקוויטים של פטיבר. בדץ. יאללה, השתבח שם, אכל כמה ביסקוויטים, קוסטה, יאללה.
קנה חבילה ביסקוויטים, והניח אותה רגע על השולחן, בתוך התיק שלו, ויצא רגע להתפנות, חזר, יושב, רואה איזה גברת יושבת בכיסא מול, והביסקוויטים שלו לידה. והיא פתחה את זה והיא אוכלת. וואלה, חוצפנית, אבל לא אמר לה כלום. הוא לוקח ביסקוויט, והיא לוקחת ביסקוויט, הוא לוקח. בוא נדע, היא ממשיכה עד הסוף, לא מבטרת. אוכלת איתו כאילו שותפה שלו. וואלה, הגיעה לביסקוויט האחרון, החוצפנית שברה אותו לחצי, שמה לו חצי, לקחה לעצמה חצי. אמר, בא לי לתת לה אחד לתוך הראש? מה זה? היא סיימה והלכה. איזה אנשים יש בעולם הזה? איזה אנשים? הוא פותח את התיק שלו לקחת משהו, רואה את החבילת ביסקוויטים שלו בתוך התיק. מי אכל את של מי? הוא אכל את הביסקוויטים שלה, מהבול. אתם יודעים מה הרגשה בתוך הבטן? תכף שהיית אומר לה משהו. אתה לא מתבייש? אתה אוכל את הביסקוויטים שלי ואתה צועק עליי. תראו לעצמכם שזה נגמר ככה. איזה בושה. יו, סליחה, מה סליחה? זה בתוך התיק שלך, אני נגד לך בתיק, אתה השתגעת? אבל זה היה תוך חבילה בדיוק, וזה מונח לידה. הופה! איזה, רבותיי, איזה מובך אדם כזה יכול לצאת. כמה זה נורא. וואי, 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 כמה אנחנו צריכים, רבותיי, להתבונן ולהתבונן ולהחדיר את הדברים האלה לראש שלנו, כי יום אחד הדברים שאנחנו מדברים פה יום אחד הופכים להיות מציאות. יום אחד חייבים לעזוב את העולם הזה, רבותיי, אף אחד לא נשאר כאן. אף אחד לא נשאר כאן, תכניס את זה לראש, ידידי. הנה, אני לא בא לשיעור יותר, הוא מדבר על מתים. לא, לא, אני מדבר על חיים שצריכים למות. אני לא מדבר על מתים. מי שמדומיין חושב שישאר פה, שילך להשפוז. אף אחד לא נשאר פה. במוקדם ובמאוחר, שהשם יזכה כולכם לחיים ארוכים בעזרת השם. בטובים ומאושרים. אבל תדעו לכם, גם אחרי חיים טובים, מאושרים וארוכים, בסוף זה נגמר. זה נגמר. וכשזה נגמר, רבותיי, כמה שהחיים יהיו יותר ארוכים, התביעה יותר גדולה. אתה חייב יותר. היה לך 120 שנה, מה עשית איתה? 120 שנה רע מונדיאל. כאלה, כמו איזה קוף, אוכל צימוקים, אוכל גרעינים, אוכל בננות. תגידי, מה, אתה נולד של לראות אנשים רצים אחרי כדור, אתה מדרוב. שבוע שעבר אנשים השתגעו, צרחו, צעקו, ניצחנו, ניצחנו. אתה ניצחת. תראה איפה זה בג'אנן, צרפת, אינדיאנים. מה לך ולהם בכלל, תגיד? תראה איך השיעור הצרפתי רואה אותך, או השני, מי זה היה השני, אני לא זוכר מי זה היה, הקבוצה השנייה. תראה איך השם שומע אותך אומר ניצחנו, היהודי הזה. ג'ה ופא. וואק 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 וואק. תגיד לי, מי זה המטומטם הזה? הוא אומר ניצחנו, מה לך ולי בכלל? אנשים חיים בדמיונות, את מי אתה מעניין בכלל, תגיד לי? שכאלה בחו וקראו את הבגדים, והפסדנו, ואין לנו חיים. מה אני אגיד לכם, ידידיי? הלוואי שנאהב את הקדוש ברוך הוא כמו שאנשים אוהבים את השטויות האלה. הלוואי שנאהב את התורה כמו שאנשים דבוקים בכדורגל, איזה דבקות. אתה אומר אנשים, בוא לבית כנסת, יורד גשם. יורד גשם. אתה בא לכדורגל, יורד גשם. מה הגשם? אתה גנוב. הוא טס. והכי מצחיק, במגרש של הכדורגל, יש גג או אין גג? יש גג לילד המפגר. יש. אין שם גג. יורד גשם, יושבים עם מטריות, ויש כאלה מתרטבים על קידוש השם. חוזר הביתה, מה נשמע? מה? למה אתה לא מדבר? כדורגל, כדורגל. מה, מישהו יחס לך את הכדור לתוך הגרון אח שלי? לא, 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 לא. צחקתי. תגיד לו, תגיד, אמן יש מרבה בכל? צעק, לא נעים. שבח את הקדוש ברוך הוא, לא נעים לו. שאל לך, הקדוש ברוך הוא, תגיד לי, שיבחת אותי? כדור ממני שפירה בא בכל כוחו. אה, יצחקו עליי. בכדורגל, יאללה, מכבי! אה! תן לו, תמסור לו! הוא נהיה גם מאמן, ותשאל מה הוא נהיה. הוא המוציא והוא המביא. איזה התלהבות! תגיד לי, למה התלהבת ככה בתפילה? מאמן שפירה בא, וקדושה, וקדימה. תראה. אני מחפש אנשים לראות מי נהיה צרוד מקדיש, עוד לא פגשתי, עוד לא מצאתי אחד כזה. לא, אני לא אמרתי שצריך לצרוח ככה. הייתי פעם במירון, יש שם אחד, היה, אני לא יודע אם הוא היום עוד מוצא, הוא נותן צעקה, אתה בטוח שדקור מישהו, אתה בטוח שזה רצח. היית עובר שם, היית מקבל. אני לא יודע, יכול להיות שהוא צדיק יסוד העולם, אני לא יודע מי זה בן אדם הזה, היה צרחות, אימאלה.
בהלכה כתוב שטוב להגיד את זה בקול, אבל לא בקול רב שיבואו לידי גיחור חלילה. אבל עוד הפעם, אני שואל, האם אנחנו באמת, יש לנו את זה? לפחות שישמעו אותנו. יכול ללכת בית כנסת 100 איש, כמו בית גברות. הדל והתקדש ברבה, פתאום שומע שם איזה זקן אחד. אמן. כמה אנשים יש פה? בואי נעמי האיש. מה איתך? למה אתה לא עונה? אני הייתי, אני... כמו קרפיון. אני אמן, לא יכול לעמוד. אין, לא תשמע אותו, כולה לא ישמע. למה? זה רק הקדש ברוך הוא. מה, תעשה צחור? אוי לנו מיום הדין. מה אני אגיד לכם, אחים יקרים? זה לא בגלל שאנחנו רעים. עוד פעם, אני לא רוצה שאני מדבר חלילה שאנחנו רעים. אנחנו לא מתבוננים. אם אנחנו נעשה השוואות בין הדברים, אנחנו נראה את עצמך, אנחנו נתבייש. בוא נעוד צודק. איך למול אנשים, אני מאדיר אותם ומעריץ אותם, במקום לעשות נקדישך ונעריצך. את מי אתה מעריץ? אני מסי. מה זה מסי? סמך ממי. מי זה מסי? מי זה סמי? מי זה כל אלה? מי זה כל ה... ואנשים, הוא יודע מתי הוא נולד, איזה מספר נעליים יש לו, איפה הוא גר, מי זה אמא שלו, קוראים לאבא שלו. שאל אותו מי זה הרמב״ם, להבדיל? הרמב״ם זה בית חולים בחיפה, לא? זה לא יומן כי סופר, זה לא יומן כי סופר, זה לא יומן כי סופר, אני אומר לכם, זה מתואר. מי זה רבי שמעון בר יוחאי? לא יודע, היה צדיק, לא? מה אני אגיד לכם? זה פשוט מבהיל. אתם צוחקים, אבל זה עצוב. רבותיי, פשוט לקחו אותנו וקרעו אותנו מהיסודות שלנו. וזה אמור לכאוב לנו, לנו לכאוב. אנחנו לא באנו לצחוק פה על אף אחד, אנחנו באנו בסך הכל לראות איך אנחנו נראים ואיך אנחנו צריכים לראות. בואו נזיז את עצמנו קצת הצידה ונתחיל להתיישר כלפי התורה. לא להתיישר כלפי העולם, שהעולם מתיישר אלינו. שאנשים רוצים ליישר את העולם, את התורה לעולם. מה? איך שומעים את כל הטיפשים האלה? בזה אני מסיים. רפורמים, רפורמות רוצים לעשות בתורה. מה? העולם מתקדם, צריך לעשות תורה לעם, שתהיה נוחה לכולם, שתתאים לכולם. למה? שיום אחד שמעתי איזה טמבל אחד ברדיו החילוני מדבר, לא ברדיו החילוני, זה היה ברדיו חרדי, ריינו אותו בכל ברמה, ריינו אותו מהרדיו החילוני. אז הוא אומר, מה? לא רוצים לעשות גיור לכולם? למה הם צריכים ככה לסבול? שיקבלו את כולם? אני אומר, תגיד, מה זה שיקבלו את כולם? אדוני, יש הלכה. אז שההלכה תתגמש, הוא חושב שההלכה זה חבר שלו. מה זה הלכה תתגמש? איך אומרת, זה לא יכול להתגייר. אבל אדם שמתגייר ולא רוצה לקיים מצוות, זה לא גר. תקבלו את כולם. מה זה תקבלו את כולם? תגיד, מה זה פה, אתה חושב שאתה עושה? יש הלכה, וזה מה שההלכה אומרת, זה מה שיהיה. לא, לא, תביא את התורה לעם. תורה לא מביאים לעם, את העם מביאים לתורה. העם בא לתורה. רבותיי, שההלכה, אם אני עובר עכשיו עם ספר תורה, ודרך אגב הרבה טועים בזה, ועכשיו תלמדו גם הלכה על הדרך, אבל תבינו גם את המסר שיש בזה. אני מוציא עכשיו ספר תורה מההיכל. יש שם איזה מישהו, אני רוצה לבוא אליו לתת לו את הספר שינשק אותו. אסור לעשות את זה. יש לפעמים אנשים הולכים לעזרת נשים, ואם לאנשים נשק. מי יתיר לך לעשות את זה? ספר תורה לא מביאים לאף אחד. אתה בא אליו, לא הוא בא אליך. לא מביאים את התורה לעם. העם יבוא לתורה. אתה תתכופף בפני התורה, לא התורה תתכופף בפניך. ההלכה לא מתכופפת בפני אף אחד. אין דברים כאלה. רבותיי, זה שטויות והבלים. אלה דברים צריכים להיות חרוטים לנו בתוך הדם. מה הקשקושים האלה? אז תתיר לו לנסוע בשבת, הוא רוצה לבוא לבית כנסת. מה זה תתיר לו? מה זה? יש כאלה חושבים ש... יום אחד אישה אחת מקשרת אל הרב, אתה יכול להתיר לי? אתה יכול להתיר לבן שלי, להתחתן איתה? תגיד, אתם השתגעתם? מה אתם חושבים שרב זה אחד שיש לו בעיה עם כיס שלט? אלא, אני משנה את ההלכה בשבילך. איזה גברת, בא לך להתחתן עם כבשה. מה, אתם נפלתם על השכל שלכם? מה, אתם משוגעים? יש הלכות וגם הרב כפוף להלכה, ורב שלא התכופף בפני ההלכה, הוא הפסיק להיות רב, באותו רגע הוא נהיה ערב רב, הוא עף החוצה. אין שטויות כאלה. רבותיי, הדברים האלה מטופשים, אין להם שחר. אין בעולם מישהו שיכול לשנות קוץ של להיות בתורה. אין אחד, לא היה ולא יהיה. אין דבר כזה, שיהיה גדול ככל שיהיה. איך שהוא נוגע בתורה, הוא מזיז טיפה משהו, הוא עף בעצמו החוצה. כולנו יחד, רבותיי, כולנו יחד, אחרי הימים האלה של חנוכה, הימים הגדולים האלה, היום היה זאת חנוכה, יום שמיעי של חנוכה, מעל הטבע, יום גדול וענק. נשנה את הפאזות בראש שלנו, כל הפאזות של יוון, נזרוק אותם לפח. נכניס פאזות של חשמונאים, של מכבי! לא מכבי תל אביב, מכבי חיפה. לקחו את השם הכי גדול בעולם והפכו אותו לחולין כזה בזעזע. מי כמוך באלים השם? מי לשם אליי? זה המטרה, וזה הדרך, וזה המסלול, וברור עולם יהיה איתנו, ונזכה בקרוב לגאולה שלמה, מהרה בימינו, אמן ואמן.